בכבוד, בכבוד הרב. הייתי בשנת 50, הייתי באיזה גן, למדתי שם שחיתה. הייתה ישיבה? לא הייתה ישיבה בנס גן? לא, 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 לא. הייתה ישיבה שם, אבל היה שחיתה כי אני למדתי במרקש. והם לא רצו לתת לי ללמוד. הייתה שררה במרקש. הייתה שררה, כן. אז הלכתי לשמע, זה הרבה אברהם אוחיון. וזה היה ביצחק בנון, שהכרתי אותו, הכרתי אותו, הייתה חכם לכל זה. הוא היה ברמלה, הוא היה ברמלה. זהו, אני הכרתי אותו ברמלה. אז הזמנו מאיפה? אנחנו כנראה מיוצא מגירוש ספרד. גירוש ספרד זה... ככה, אבל בקסבלנקה. איפה במרוקו? אנחנו בקסבלנקה. ארבע דורות. ארבע דורות בקסבלנקה. ברוך הבא. בדוד סבח אתה... עדיין, אנחנו עובדים יד ביד. יד ביד. אני חיתנתי אותו. כי אני מכיר אותו ואת האבא שלו ואת הסבא שלו. עכשיו, כבוד הרב, הרב הכיר את כבוד הרב בנון בדיינות במרוקו? באיזה שנה הרב התמנה לרבנות? הרב שאל? אני התמניתי ב-1984. אחרי שבשלום עזב, בשלום עזב בלמד ח' תפשין למד ח'. אז היה רבי שמעון תפיסה שהיה אב בית הדין, כן? והקהילה הייתה פשוט דאגו לדיינים, היו צריכים, אז הקימו כולל לדיינות. אז למדנו בכולל, זה היה תחת חסותו של רבי דידיה עליו השלום, דידיה מוסנגו, תחת חסותו היה רב הראשי, היה מגיע פעם בשלושה חודשים, נחה אותנו, בוחן אותנו, ו... נבחנו אצלו, אצל בי שמעון תפיסה ואצל בי רחמים לוי. רחמים לוי במרקש. במרקש, תמיד חכם, היה חריף. אנחנו עברנו ביחד בבית הדין. איפה כבודו היה במרקש, בבית הדין? כן, סליחה, אני לא... כן, יפה. שמעת על במחלוף. ודאי, ודאי. זה החתונה בתמונה, בתמונה, זה החתונה של כבוד הרב. וכבוד הרב ניהל את כל בית הדין ומרקש. היה יד ימינו... אז כבודו לא היה בזמנו שבי משה וסגן. לא, לא. הוא בא אחר כך. הייתי בזמנו שבי יהושע. יהושע ממן. ממן. היה צעיר. טובה, לא היה צעיר. היה קצת יהושע ממן לפי ערך. ערך היה... רבי משה וסגן, היה מבוגר ממנו, אבל היה בן 60. אה, בן 60, כן, ככה, כן. הוא נפטר בו בן 100. כן. נתראו לברכה. הכרת אותו? הכרתי אותו. הכרתי אותו פה בארץ. ביקרתי פעם, כן. אז הוא סיפר לי... אמנם יש רק תקופה, אני כן, ארבע שנים. אני אומר, משנת תפסיל כבדלת עד חטא. כבודו היה בזמנו של רבי ראובן אבידבול? אני השארתי רבי ראובן אבידבול. שהיה ספרד דיינה, היה שוחט. אני השארתי אותו. אני למדתי אותו והשארתי אותו. הבן שלו הוא בקהילה שלי. הבן שלו, אחד הבנים. היה ממש עמוד התווך של הקהילה, הוא נפטר ערב שבת. אז זה? ממש ערב שבת הזה, כן. אתה בן שלו. כן, הכרתי את כל המשפחה. כן. אז הרב יהושע ממן סיפר לי, הוא התמנה דיין, היה צעיר שהתמנה דיין. כן, כן. היה צעיר. היה בן 28, משהו כזה. בדיוק, 28. אז במרוקו יש חוק, כי הדיינים הם תחת חסות של בית המשפט. של בית משפט. של ערכאות, של בית משפט של ה... הדיינים הם חלק מבית משפט. לא, הם עצמאים בית משפט. בדיוק, זהו, זה בית משפט, זה בתור שופט. כאשר דנים, אם דנים על אחד שישלחו אותו לבית משפט,
אם הייתה להם סמכות יותר ממה שפה. ממה שיש פה. הרי אדם שהוא רוצה לבקש צו ירושה. כן. הוא צריך לכתוב שהוא ממנה אותם לעשות. למשרד המרכזי בעולם. כן. כלומר, מכיוון שיש בית משפט אחר, הוא לא רוצה ללכת לבית משפט ההוא, אני מסכים על... זאת אומרת, זה כמו בוררות. בוררות. זה בוררות. אבל במרוקו אין דבר כזה. אם יהודי הולך לבית משפט של הגויים, זורקים אותו. לא, לא. לא מקבלים אותו. לא, לא, לא. לא ככה, לא ככה בדיוק, לא ככה בדיוק. לא. הם היו דנים גם על דיני ממונות. כן. עד שנת 40. 40 עמדו, לא אמרו להם לא לדון יותר. צריך ללכת לערכאות של גויים. אבל זה דיני ממונות, אבל לא ירושות. לא, לא, לא. לא ירושות. לא ירושות וכל דבר שצריך בבזונות. זהו. הם ה... כן. הסמכות של הדיינים, סמכות הדיינים, כן. עכשיו, מה רב ישוע ממן סיפר לכם? רב ישוע ממן סיפר לי שהוא התמנה, היה בן 28, כמו שכבוד הרב אמר. במרוקו להיות שופט צריך להיות בן 30. אוהו. הוסיפו לו, הוסיפו לו. אז או שהוסיפו לו... למה לא הוסיפו לי? כן? ככה. אז לי לא הוסיפו, אני גם התמניתי, הייתי בן 28, אבל קיבלו אישור מיוחד מהמלך. אוהו. שאני יכול להתמנות, טוב דיין. יפה מאוד, שמחתי לראות את כבודו, ברוך השם, ברוך השם. אגב, הרב... אורך גיטים, אורך גיטים. אני הייתי אורך גיטים. במרוקו? במרוקו, כן. לא עשיתי את זה. ובאה שליח משבא, אני לא הייתי גר בדירה הזאת, הדירה הזאת אני בניתי אותה. הייתי גר ברחוב אחר. ואז הייתה עניות, והיה להם גדרים. הביאו אבנים גדולות, ‫הציבו אותם שם, מה זה הגדר? ‫שתתי עם זה וכל זה. ‫אמר לי, תנו לך 30,000 דולר, ‫ודהרה וכולי וכולי. ‫שמעתי אותו. ‫יצאתי, אמרתי לו, ‫אתה רואה את האבנים האלה? ‫כשאני רואה את האבנים, ‫אותי לי מכל מה שאתה אומר. ‫באותה שנה אני נבחרתי כרב ראשי. ‫בתוך 10 מועמדים. זה זכות לעיר? זכות גדולה לעיר? לא, אני הייתי, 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 הייתי חביל לשכה. הייתי חביל לשכה. בשנת 50, בשנת 65 הייתי חביל לשכה. יפה. ברוך השם. היו שני רבנים פה. היה רב אשכנזי ורב ספרדי. אבל אחר כך שיצא הרב אשכנזי, לא התמנה. גם עכשיו אני בפנסיה 9 שנים. ועדיין לא התמנה רב. אז כבודו ימשיך עד ביאת המשיח. לא, לא, לא. הנה, נכון. רצו לתת לי להמשיך וכולי. אבל החוק לא נמצא. לא, לא. החוק אומר 80-80. זה הכל. אגב, כבוד הרב, אספר אולי לכבוד המרד ההתרה, הרב בעצם בקטנות, הייתם מתפללים עם רבי שלום משאש בקזבנקה? כן, כן. הוא הניח לכם תפילין? כן. הרב יספר את ה... אני לא עושה לעכב את כבודו. הרב רצה לשמוע, לכן. אוקיי. אז יש לנו לסבא שלי, זכרונו לברכה, בבית יש להם בית כנסת. זה נקרא סלט בנון, בית כנסת בנון. שמעתי, הרב שמע? שמעתי. כן.
כן. אז אני נולדתי שם. ויש, אז באותו בית כנסת, אבי שלום מסס עליו השלום, היה מתפלל. היה מתפלל, יום יום. הוא שליח ציבור. הוא היה שליח ציבור בשבת במקום אחר. כן, כן. סטלטיו חזן. אני מברך אנשים, הם נודרים לו. כן, ביד המברך, ביד המברך. אבל במחול היה מתפלל אצלנו. כי היה שכן. אז כל יום, מי שפתחתי את העיניים, אני רואה את הדמות של רבי שלום, כל יום, יום, יום. הייתי ממש... גדול, גדול. ממש גדול. ובמצווה שלי הוא הניח לי תפילין. במצווה שלי, הוא שהניח לי את התפילין. הוא ובנו של רבי אברהם הבחסרה. רבי אברהם שהידיים. שהידיים בקסבלנקה. אז בנו היה שליח ציבור אצלנו. אז שניהם הניחו לי תפילין. אז בעצם גם הרב היה קשור גם לרב אידלמן, לא? אני למדתי אצל הרב אידלמן, מורנו ורבנו. אני מכיר אותו, תלמיד חכם גדול, תלמיד חכם גדול. הייתה לנו איזה במחלוף, אני סידרתי את כל הספרים שלו. יפה. היו שלושה ספרים. יפה שעה ו... יפה שעה ש... של שאלות ותשובות. יש לו איתי כמה פעמים, כמה עניינים שם. ויש איזה עניין שהיה עם הרבים במחלוף גם כן. היה עניין? לא, כן, היה עניין עם... כמה עניינים היו שם? כן, הם היו לומדים ביחד. קצת. הרב אידלמן סיפר לי, כי הם היו שכנים כמעט. הוא חיבב אותו, במחלוף ובחסרה, חיבב הרבה את הרב אידלמן. אם אתה תראי שם בנושא של האתרוג, אמר שהאתרוג שם של הקדביה, שלהם. כן, של חב"ד. האתרוג שבמלאך עדיין שם. זה מדרש. אומרים שזה מדרש. לא, זה אגדה. אגדה. אבל לא דבר. חבל, הוא לא ידע ללכת למרוקו. למרוקו. אז הרב בעצם ישב בבית הדין, מי היו הדיינים עם הרב בבית הדין בקסבלנקה? אני הייתי עם רבי שמעון צביסה. למשל, רבי שמעון צביסה. היום שערב... יוסף ישראל. כן, הוא למד איתנו. זו אותה קבוצה שלנו, אותה תקופה. אז הוא לא התמנה, רבי יוסף ישראל, כי הוא לא רצה מקום אחר. אז כשאני עזבתי את מרוקו בשנת 87, רבי יוסף התמנה במקומי, רבי יוסף ישראל. הוא התמנה במקומי, כן. היום הוא רב הראשי של קסבלנקה, בית הדין של קסבלנקה. הוא תמיד חכם.